מה את עושה בחיים? יש לי חברה לייעוץ תקשורת ואסטרטגיה, ואנחנו גם עובדים עם המכון. ומה החלום שלך? יש לי הרבה חלומות, אבל אחד, תרשי לי דווקא בבית ניהול וכלכלה, אני בעד שרוצה ומייחלת שהרבה יותר נשים תהיינה סביב השולחנות. אני לא פוגשת מספיק נשים, אנחנו צריכות, יכולות, להיות מיוצגות יותר, זה גם תלוי מלמעלה כמובן, אבל גם בנו, אז אנחנו צריכות להיות שם. תודה רבה. תודה לך.